שלום חברים, וברוכים הבאים לעוד פרק של גיבורי הסערה, Heroes of the Storm עם לירן, והפרק אנחנו עומדים לשחק את מרקי. מרקי הוא מומחה, שהמומחיות שלו היא שהוא כמעט ולא מת. מה הכוונה? מרקי מת, ואחרי 3 שנים חוזר לחיים. מה זה אומר? אני אסביר בקרוב. אנחנו עומדים היום לעשות סרטון טיפ-טיפה שונה, בגלל שבעקבות הסרטון הקודם שעשיתי של ארפוס, עדיין לא הצלחתי להעלות אותו, אני מקווה שעוד היום הוא יעלה, הבנתי שההפסקה שעשיתי מהסרטונים עשתה לי קצת רע, מבחינת לזכור איך לנהל את הסרטון, ואני עומד לנהל אותו טיפה אחרת עכשיו, כדי שבמהלך המשחק יהיה לי הרבה יותר קל לדבר איתכם על כל מה שאני רוצה. אז קודם כל, הסיפור מאחורי מרקי. מה הסיפור מאחורי מרקי? מרקי הוא מרלוק. מרלוק, מי ששיחק World of Warcraft או מי ששיחק Warcraft 3, הם יצורים קטנים שחיים ליד המים וקיימים בכמויות גדולות, ואנחנו הורגים אותם בכמויות גדולות. מרקי התעצבן מזה שכולם הורגים אותו, כל היצורים בעולם באזרוף הורגים אותו, אז הוא פשוט החליט לנקום בכולם. זהו, זה כל הסיפור מאחוריו. כן, באמת. זהו. היי. אז נדבר על היכולות שלו לרגע. קיו, סליים, איסה, גו, איך שאתם לא תרצו לקרוא לזה, אני לא עומד לתרגם את זה בתרגום מדויק. אם אתם רוצים, אתם יכולים להגיב לי בצ'אט. זורק מסביבכם איסה כזאת שנתפסת לכל היצורים מסביב, עושה להם קצת נזק ומעט אותם ב-20%. זה נשאר אליהם ל-8 שניות, ויש איזה קולדאון של 4 שניות. זה חשוב להגיד את זה, כי אתם יודעים להוציא את זה כל הזמן, כל הזמן. אנחנו נראה את זה. פאפרפיש, אנחנו זורקים אבו נפחה קדימה לכיוון, לנקודה מסביבנו, ומסביב לאבו נפחה הזאת יש הילה, הילה היא לא אמיתית, רק כדי שאנחנו נראה. אחרי 3 שניות הוא מתנפח, מתפוצץ ועושה נזק לאנשים מסביבנו. אחלה של יכולת, וגם זה מתחזק עם, זה, עם אחת מהיכולות שאנחנו ניקח עבור סליים. זה היה הגיוני, נכון? מה שאמרתי. אוקיי, יופי. אי שלנו, safety bubble, בועת הגנה. מצטער על הדילי הזה. יוצאת מסביבנו בועת הגנה שאנחנו, אי אפשר לפגוע בנו, נודענו בה. הבועה נמשכת 2 שניות, הקולדאון הוא 14 שניות, ויש לנו בהמשך יכולת טלנט. למה אני מתרגם טלנט כיכולת? טלנט זה לא יכולת, טלנט זה... זה טלנט, יופי. שכחתי מה זה טלנט. אני מצטער על זה. לסרטון הבא אני אדאג לבדוק את זה שוב ולכתוב את זה לידי. אז יש לנו טלנט שיוריד את זה אם אני לא טועה 7 שניות. אני לא אלך אליו עכשיו כי אני נראה בהמשך. אני אקפוץ על הסגולה שלו וישר ליכולות המיוחדות שלו, כי את הסגולה שלו אני אסביר במהלך המשחק. March of the Merlocks. הצעידת המרלקים. מרקי מזמן מלא מלא מרלקים שנתפסים על בניינים ועל גיבורים ועל כל דבר שהם יכולים עושים נזק, כל מרלק עושה 95 נזק ומעט אותה ל-15%, אני לא ידעתי שהוא מעט אותה. אוקיי, מסתבר שצעידת המרלקים גם הייתה אחלה, חצי מהנזק למבנים, אבל תזכרו, הוא מוציא המון, פשוט המון, אני יודע, יש שם באזור 50-70, אני לא ספרתי אף פעם. אוקטוגרב, תפיסת התמנון, תופסת אחד מהגיבורים של היריב למשך 3 שניות ומרביצה להם 1 דמג'. ההרבצה היא ממש לא משמעותית, אבל תופסת מישהו לשלוש שניות, באמת מהממת אותו לשלוש שניות. אמנם מרקי גם לא יכול לתקוף, אבל אם שאר הקבוצה שלו מסתכלת ורואה את זה, היא יכולה לבוא לעזור, והיא אמורה. אוקיי, אז אנחנו ניכנס למשחק ואני נתראה כשהמשחק יתחיל. אנחנו מוצאים את עצמנו ברציף של הלב השחור. אנחנו נתחיל בלבדוק מהיריבים שלנו בעצם. ג'ואנה, לואנרה, גריינר, סוניה, נובה. כלומר, היריבים שלנו מאוד מושתתים על התקפה בסיסית, ולכן אנחנו ניקח בלוק. ברמה 1, אני הייתי ממליץ לקחת או בלוק, אם הקבוצה באמת נראית ככה, או בבל בריז, שנותן לכם עוד 20% בתוך הבועה, או ברייב. במפות כאלה, ואני מתכוון בדיוק לרציף של הלב השחור, אני רגע אסביר את זה, שנותנת לכם אפשרות בעצם לשחד את שכירי החרב ולתפוס אותם בצורה הזאת. אז אנחנו משחקים ברציף של הלב השחור.
אחרי כמה שניות, אחרי דקה בערך, מופיע הלב השחור באמצע המפה ומבקש שנחזיר לו מטבעות. כל שכירי חרב ומדי פעם תיבות שמופיעות כאן מוציאות מטבעות. מי שמחזיר את הכמות שהוא צריך, מקבל שעל הקבוצה היריבה יראו, נקרא בומברמנט? הפצצה, הפצצה של תותחים. אוקיי, אני אלך למטה ובקש מפלסטד לעזוב את הליין את הנתיב, בגלל שאני אמור להיות למטה. פלסטד פור מיפס, כנראה שהוא לא עשה את זה מהיר מספיק והוא מת. אז בעצם, מה זה מרקי? כמו שאמרתי, למרקי יש ביצה. אני שם את הביצה כאן, ועכשיו כל פעם שאני אמות, אני חוזר לנקודה הזאת. מה זה אומר? שאם אני עכשיו אלך ואתקוף את סוניה שנמצאת בטוח כאן, אני אוכל לעשות את זה יחסית בלי לפחד, בגלל שאני יודע שאם היא תהרוג אותי, אני אחזור לחיים תוך כמה שניות. והנה הבועה שלנו שהראיתי קודם. אז נעבור ליכולות שלנו מבחינת לראות אותם במשחק. צערי סוניה תעשה לנו קצת בעיות. הסליים שלנו, אנחנו נכנסים לקבוצת היריבים, עושים הסליים, אתם רואים את הירוק הזה, זה בעצם הסליים. עכשיו הם איטיים יותר ואנחנו יכולים להרביץ להם וזה כיף. פאפר פיש, אבו נפחה, מה שזרקנו לאמצע המגרש, הוא מתנפח ועושה נזק ליריבים, כל מי שנמצא מסביב. מרקי הוא דמות מעולה לעשות ספליט פוש, למרות שבמפה הזאת יכול להיות שעדיף להיות במרכז ולנסות לעזור לחברים שלך להחזיר או למנוע מהיריבים שלך להחזיר. שני הדברים מאוד נחוצים. זה היריבה כוללת שני טנקים, צריכים לזכור את זה. זרת אולקן עומד למות, אני אנסה לעצור את לנרת ממיטב יכולתי, אבל כבר מאוחר מדי. כן, אין לי יותר מדי מה לעשות כאן, אני פשוט אלך אחורה, מקווה שאני אצליח. לא, אני לא אצליח, אבל הנה, 3, 2, 1, וחזרנו לחיים. ברמה 4 אנחנו עומדים לקחת את ביגר סליים. ביגר סליים ייתן לנו area of effect יותר גדול מסביב לסליים. זה אומר שמסביבנו, אם קודם זה היה בטווח מסוים, עכשיו הטווח הזה גדל של ההשפעה של הסליים. זה יעזור לנו להוריד הרבה אנשים מהמאונט שלהם. אוקיי, אנחנו נקבל את הגבוהה פשוט כדי לברוח ממנרה, כי היא מאוד חזקה והיא תעשה לנו הרבה בעיות בהמשך. זה יכול לעזור לנו לברוח, זה יכול לעזור לנו לרדוף, זה יכול לעזור לנו לעשות הרבה דברים. אני יכול לקח ברמה 10 את תפיסת התמנון, פשוט בגלל שאנחנו רוצים לתפוס את לונארה ונובה כל פעם שהם מופיעות. כמו שאתם רואים, זה נראה לי הדבר הכי חשוב לעשות. אני איך להחזיר את המטבע האחד הזה, אמנם זה רק מטבע אחד, אבל אני מרקי, מרקי מת מלא. כן, אמרתי שהוא לא מת בכלל, בגלל שכל מוות שלו שווה רק רבע ממוות של דמות רגילה. אז אם אתם שומעים עליו ברמה סבירה, סביר להניח שיהיה לכם את כמות המיטות הכי נמוכה במשחק. אני הולך לעשות כאן את המחנה בגלל שיש לנו אנשים גם למטה גם למעלה, וסוני אני מנחש תחזור לאמצע, לנתיב המרכזי. מרקי, דמות מעולה לעשות שכירי חרב, כמובן שדורש בנייה מסוימת. האמת היא שעם הבנייה הנוכחי, כן, כן, לא אמורה להיות בעיה, זה אמור להיות מתאים בדיוק לעשות שכירי חרב. בייחוד את הקטנים האלה כאן וכאן וכאן וכאן, הם פשוט עוד משרתים שהם אולי קצת יותר חזקים, הם משרתים רגילים, אבל מה שהם נותנים זה בעצם רק מטבעות, הם לא בעצם הופכים לשכירי חרב. סוניה נמצאת כאן, זה לא מקום טוב בשבילי, בגלל שסוניה טובה גם בלהחזיר חיים, אז אני לא יכול להפתיע אותה מאחור דברים כאלה, אבל אני כן יכול לבוא לכאן להצפן קצת בזה שאני נמצא בנתיב ומתעלם ממנה. ברמה 7 אנחנו לוקחים סליים אדוונטג', אני לא עברתי על מה אפשר לקחת עוד ברמה 4, בוא נחזור לרמה 4. ברמה 4 רוב הפעמים תיקחו Live in the Dream או ביגר סליים. Live in the Dream, Live in the Dream, לחיות את החלום. Live in the Dream נותן לכם 5% ability power בצורה פסיבית עד, כן, וכל 5 שניות מוסיף עוד אחוז כזה עד שאנחנו מגיעים ל-15%. יכול להיות מעולה. נראה שהיריבים מחזירים ומנסים להגיע לחברים שלהם בזמן שהחברים מחזירים. אנחנו לא נעשה את זה, אני אלך כאן נגד נובה להוריד אותה, ואני אלך לקחת את התיבה. אני רואה שסוניה שלנו עומדת למה, וסוניה שלנו עומדת לברוח מכאן. טוב, זה לא היה התקלות חכמה מצד הסוניה שלנו, היא יכלה ללכת אחורה, היינו יכולים לעזור לה, היא יכלה לסמן, היו כמה אפשרויות והיא לא עשתה. אני לא אוהב את העובדה שאני זה שלוקח כאן את התיבה, בגלל שאני דמות כל כך
לא שרידה, בלשון המעטה. אבל אני אלך ישר להחזיר ונקווה שזה יהיה טוב מספיק. אוקיי, זה לא יהיה טוב מספיק ואני עומד לברוח מכאן. פרס, אני נכנס כאן די עמוק ואני יכול לעזור לו, אני לא יודע מה אני יכול לעשות כי יש כאן שלושה ויש לי שש מטבעות ואני מאוד מאוד פגיע. טוב, אני אלך לעשות את שכיר החרב כאן. אני לא חושב שזה נכון שאני אעשה את זה לבד, פשוט כי אני לא רוצה לקחת עוד מטבעות. אז איך עובדים עם מרקי? מרקי מעולה בלדחוף נתיב שאף אחד לא שם לב אליו. מהירות יחסית גדולה, הוא עושה המון נזק, המון, פשוט המון. וזה בעצם הכוח הגדול שלו, אני חושב שאני אוותר על זה ואני אחזור לכאן עוד רגע. פשוט בגלל שאני כנראה או ברמה נמוכה או שאין לי את היכולות הנכונות. אני מנסה לסמן לחברים שלי שאני עושה כאן שכירי חרב, כאילו בסך הכל זה נכון לעשות שכירי חרב. ברמה 10 אני אקח אוקטוגרב, כמו שאמרתי, תפיסת מנון היא מאוד יעילה במפה הזאת כנגד האויבים האלה. אני מניח שמישהו אחר ייקח את הדברים האלה ואני אעשה לה אוקטוגרב. אני רואה שסוניה סוניה, למה? אני לא אהבתי את מה שסוניה עשתה, בגלל שהיא יכלה לעשות את התפיסה שלה, את תכנית הקדמונים, כמה שניות אחרי שאני סיימתי עם האולטי שלי. אגב, כשאני מפעיל את תפיסת מנון, כדאי מאוד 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 להפעיל את זה אחרי ששמתם אבו נפחה באותו מקום. כי אז אתם גם מקבלים את הנזק של האבו נפחה. ואם הצלחתם גם לעשות סליים, בכלל מעולה. הוספתם עוד נזק ליריב, גם מהאבו נפחה וגם מכל שאר הדברים שאתם עשיתם. למה אני נכנסתי כאן? אני ראיתי כבר שאני לא יכול לעשות את זה לבד כל כך. חבל מאוד, חבל מאוד מצד מה שעשיתי. למה אתה נמצא כאן? למה אתה מנסה לקחת אותה? אני לא יודע ואני אעזור לך. אוקיי, אני שם כאן את האבו נפחה. אין לי כבר מה להפעיל את תפיסת מנון, כי אני רואה שאנחנו עושים את העבודה כל ככה. אני אבקש מהחבר... אוקיי, כן, צודקים, צודקים. התחלתי כאן את שכירה אחרת כדי שנסיים אותם. אני בא, אני בא. אתם יודעים מה, אני אעמוד כאן ויעצבן את ג'ואנה. אוקיי. טוב, ג'ואנה? לא יודע מה את עושה. אני לא אתפוס את ג'ואנה, פשוט כי כמות הנזק שאנחנו יכולים לעשות לה היא כל כך מינורי. אבל תראו, זה נזק שאנחנו עושים לאט לאט, העבודה שלנו מספיק טובה. אני אפעיל את הבורה כדי להתחמק מהנזק שהנגדל, לא באמת משהו רציני. ועכשיו סוניה מגיעה ואנחנו נברח מכאן, כי אין לנו סיבה להישאר כאן, ממש ככה. בעיקרון, אמרתי שמרקי מעולה בדחוף מקומות שלא שמים לב אליהם, מה שנקרא ספליט פוש. הייתי רוצה מאוד להראות את זה בסרטון הזה, למרות שזה לא כל כך עובד לי כי כולם נמצאים בכל כך הרבה מקומות. אני אתפוס עכשיו את ג'ואנה, לא, אני לא אתפוס את זה עכשיו, אני אנסה אתפוס את זה ברגע שאני אוריד עוד אבו נפחה. אוקיי, אבל הצלחנו להרוג אותה גם בלי זה. אז מה שאתם רוצים בעצם לעשות כמרקי, זה ללכת למקומות שאף אחד אחר לא נמצא בהם. כלומר, אתם רוצים למצוא את הנתיב הריק ולהשתלט עליו. בדרך כלל הנתיב התחתון פה, ברציף הלב השחור, בדרך כלל הוא מאוד פנוי ובגלל זה אני הולך אליו. אני רואה שהנתיב העליון עכשיו פנוי, אז אני אלך להראות את היכולות שלו כאן. עכשיו מרקי גם מעולה כמו שאתם ראיתם בטים פייט, בקרב קבוצתי, בגלל היכולות שלו פשוט לתת מעצמו הרבה. תפיסת התמנון נותנת המון לקבוצה שלך. ומעבר לזה, הסליים שמעיטה את היריב, נותנת לכם קצת יוטיליטי. זה, בסך הכל הוא דמות טובה. אוקיי, עכשיו ברמה 13, אני לא עברתי... אני כל פעם עובר רמה ולא שם לב לרמה שלי לפניה. אז קודם כל אני אקח ברמה הזאת את בבל משין שמוריד את הקולדאון של הבועה שלנו, הבועה המגינה, ל-5 שניות, או ב-5 שניות? לא משנה, מורידה בהרבה. אני לא אתמקד על זה פשוט כי אני רוצה להתמקד על שאר הדברים שלו שאפשר לקחת. שזה Wrath of Cod. זעם קוד. זעם קוד, מה שנותן זה מוריד את הזמן המתנה של הסליים ל-3 שניות. עכשיו זה אמנם מוריד 25% שזה מאוד משמעותי, אבל במקביל זה גם קצת, לא יודע איך אני אגיד את זה, לא נחוץ, גם ככה משתמש בסליים מלא.
ואני אומר כי אין מנה, אז אתה פשוט מספמם את... עכשיו, אתם יכולים להגיד להוסיף 25% יספיק, אבל... תראו. תראו באיזה מהירות הורדתי את, את הגל הזה של המשרתים. אז... בזמן הזה שאני לא בין משרתים, אני יכול להפעיל את הסליים. אוקיי, הגענו מהר לרמה 16 ואני עדיין לא עברתי על היכולות של רמה 7. יכול להיות שפשוט אחרי המשחק אני אעבור ליכולות ואגיד מה הייתי לוקח במשחקים אחרים. ברמה 16 אני אקח רג'ינובייג'ין בלה בלה בלה. מה שנותן לך אפשרות שהביצה שמגנה עליך, הבועה שמגנה עליך, סליחה. אגב, אני עמדתי רק פעם אחת כאן, שזה מפתיע מאוד, כאילו רבע פעמים. וואו. משחק מאוד חד צדדי. אז מה שרג'ינובייטינג בבל נותן לך, זה שבזמן שאתה בבועה שלך, אתה מחזיר לעצמך חיים, הרבה חיים, כמעט את כל החיים. בערך אם אתה היית בחצי כשנכנסת לבועה, אתה תהיה בחיים מלאים כשבועה תסתיים. מה זה כבר, הפצצה הרביעית שלנו? משהו כזה. מאוד מוזר המשחק הזה. יש ליריב שני טנקים, קו אחורי די חזק, ועדיין הם לא מצליחים להביא את זה לידי ביטוי. אם סוימן החליטה להיכנס כאן... לא, אני לא אעשה את זה. אין כאן ארבע, אנחנו לא. אני אתפוס אותה רק כדי לנסות להגן על ג'יינה, אבל כמובן שזה לא יעבוד. אני אפילו ברגע שאני אוכל את הביצה, אני בעצם אעשה כאן עוד נזק. עכשיו אני אפיל את הביצה. זה היה מאוחר מדי לצערי. אני חושב שאני אקח את הביצה למקום קצת יותר אגרסיבי. אפילו הייתי אומר... בוא נראה, אין כאן כלום. אני אשים אותו כאן. עכשיו הנתיב הזה לא שמים לב אליו בכלל, ויכול להיות שהיריבים בכלל הלכו לעשות את הבוס, מה שאני לא יכול לעצור אותם לעשות. הם ארבעה, אנחנו שתיים. ואנחנו גם זר הטול ואני, אין לנו שום דרך לעצור את זה. אז אני אפריע להם בזה שאני כאן מוריד להם מגדלים, מוריד להם את כל מה שיש להם באזור. יש לנו בין שכיר החרב שעוזרים את זה, ושכיר החרב האלה מעולים בלהוריד מגדלים. אנחנו נמשיך כאן. אוקיי, אולי זה היה מוקדם מדי להפעיל את הביצה הזאת, אבל יש לנו מלא ביצים, אל תשכחו את זה, זה חשוב מאוד. אוקיי, מתתי שוב. סוף סוף אנחנו מתקרבים למספר הגיוני של מיטות למרקי. אבל אני כן אזוז מכאן, ואני אפילו אעביר את הביצה שלי, אני חושב, לאזור הזה. כי האזור הזה פחות בודקים אותו בדרך כלל, אם זה לא בטעות. וזה מיקום יחסית אגרסיבי. אז בוא נראה מה הקבוצה שלי עושה. אני חושב שבשלב הזה אני אבוא לעזור להם. אני קצת אדחוף כאן. איפה הפסדנו? אוקיי, הייתה כאן כנראה תקיפה של הבוס, נכון. נכון, לא הלכתי לעזור להם עם הבוס, טעות שלי. עכשיו, אני ויתרתי על הבוס מתוך התחלה בגלל שלא היינו מספיק כדי שנוכל לעצור אותם. בדרך כלל כשאתם לא מספיק, אל תנסו. עדיף לתת להם לקחת את הבוס או את האובג'קטיב הזה, מאשר למות עליו. כאילו, אתם אומרים לעצמכם, כן, אני אבוא, אני רק אפריע להם קצת, ואלך. אבל הסבירות היותר הגיונית, הנה, כשהרסו לי את הביצה, אז ככה רואים סימן גדול של איי מעליי. או של סימן קריאה ואומר שכולם רואים איפה אני, אז אני הולך אחורה כדי להגיד להם כן, אני כבר לא כאן, הם לא יכולים להרוג אותי. אם אתה מת כשהביצה שלך נהרסה, אז יש לך מוות אמיתי. ואז אתה מת בערך לאותו זמן שגיבור מת. עכשיו אני רואה שהקרב קבוצתי הזה הלך להם, הוא לא כנראה כי מישהו הלך לחפש את הביצה שלי במקום להילחם, אבל הוא נרה כאן עושה להם צרות, ואני אתפוס כאן את סוניה כדי לראות איך אתה יכול לתת להם. נזק ולסיים את זה. כן הוא יכול. כן הוא יכול, ואנחנו יכולים להחזיר עוד. להחזיר עוד הפצצה. קדימה. בואו נחזיר עוד הפצצה. והתחלתי להגיד, אז כשאתם פחות, אם אתם מנסים להפריע ליריב, או כך אתם חושבים שאתם עושים, סביר יותר להניח שאתם תמותו. כי אתם מעט, ובדרך כלל ליריבים יש דרך להפריע. יש, צריכה, דרך לשלוט בכם, יש להם הימום כלשהו, יש להם מישהו שיכול לקפוץ מלפניכם, יש מישהו שיכול לעשות נזק מרחוק. בדרך כלל לא שווה, אלא אם כן, אתם יודעים, אתם נובה ואתם יכולים להשתמש בפוקוס טאטק על האזור שהם נמצאים כמעט בלי שהם יראו אתכם. זה שווה. רמה 10 אנחנו הולכים לקחת את השארק 2, מה שייתן לנו להוריד יותר נזק שאנחנו תופסים.
מעלה ב-30,000%. מגוחך. ברמה הזאת הייתי ממליץ על ריוויין. כבר הסברנו, הוא מאפס את כל היכולות שלכם. ראינו כאן את נובה, אז בגלל זה עצרתי את ההחזרה והרגנו אותה, ועכשיו אני כבר אחזיר בשקט. אוקיי, אם אני תופס את לונארה עכשיו, היא תמות. כן, אני תפסתי אותה, אני יכול להגיד את זה בפדול. אוקיי, אם נתמך בדובי אז אני לא יכול לעשות את זה. אני הלכתי אחורה כדי שאף אחד מהיריב לא יוכל לקחת את המחדות ולברוח את זה. אכן השארתי את הביצה שלי במקום רחוק, אז אני אעביר אותה למקום טיפה יותר קרוב. יכול להיות שזה יהיה טעות לשים את זה כאן, כי הרבה אנשים הולכים לכאן, אבל אני אנסה את זה בכל זאת. טוב, אז אני מקווה שהבנתם מה אני מתכוון כשאני אומר שלא כדאי לנסות להפריע כשאין סיכוי לנצח. מקרה הכי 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 קיצוני, אם יש לכם יכולת מעניינת שיכולה לראות ממש מרחוק, עוד מייל. וגם אז, לא סביר להניח שתעשו יותר מדי איתה. מעבר לזה, הייתי מוותר. בינתיים המשרתים שלנו הורידו את הקיפ, אנחנו נחזיר. בוא נראה, אם אין כאן אף אחד, סביר להניח שההחזרה הזאת תנצח את המשחק. השאלה אם יש לנו מספיק כדי להחזיר? לא, עדיין לא, אבל בקרוב יהיה לנו, אני מאמין, שיש לנו כבר... אם מה שזה ארטול מחזיר, יש לנו 16... האמת היא שאם סוני תחזיר עכשיו זה בדיוק. כמו שסוני עכשיו בקרב. בוא נלך כאן לעזור לפלסטר, אני רואה שאף אחד לא נמצא כאן, אז אני לא רואה למה לא לנסות להיכנס. נובה שלהם כאן, ואנחנו נתפוס אותה... טוב, אבל תראו כמה הנזק הקריש הזה עושה. מה שכן, אם הייתי מפעיל כאן את האבו נפחה לפני, נובה הייתה מתה. אז זו טעות שלי, לחלוטין. מה שכן, לא ציפיתי שפלסטר ימות כל כך מהר. טוב, אז טעויות קורות. זרט הוא לחזיר, לקח עוד שני מטבעות עכשיו בעצם, וסוניה כאן מורידה עוד, אני לא מבין למה, אנחנו יכולים לנצח את זה. סוניה... ווין. אוקיי, אז זרט הוא מסתבר לחזיר מספיק כדי שאנחנו ננצח. בוא נראה אם נשאר להם משהו אחרי זה, אני בינתיים אלך להמשיך לעשות עוד מחנות, אני לא רואה סיבה ללכת למחנה שלהם. אם אנחנו מנצחים, ואם אנחנו לא ונשאר להם עוד מעט, אז אתם יודעים מה? יאללה. בוא ניכנס בזה. מה כבר יקרה? כן, אנחנו ניצחנו. אז זה היה מרקי, אני מקווה שאהבתם אותו. אם אהבתם, אנא לחצו על כפתור הלייק. אם אתם אוהבים את הערוץ שלי, אנא לחצו על כפתור סאבסקרייב. ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי! אוקיי, אמנם הסרטון הסתיים, אבל נזכרתי שאמרתי לכם שאני אראה לכם את היכולות האחרות שאפשר לקחת, ומתי אפילו לקחת אותם. אז בואו רגע נעבור על זה במהרה. לגבי רמה 1 הייתי בדרך כלל ממליץ על בלוק, כל עוד ליריבים יש דמויות שמרביצות, כאילו התקפה בסיסית בעיקר, אני מדבר לא על קלטס, לא על ג'יינה, אלא על ואלה, על אילידן. דמויות כאלה. זה חשוב יותר על מרקי מאשר על דמויות אחרות, בגלל שמרקי הוא מאוד מאוד פגיע, ולכן כדאי ש... כל דבר שאתם יכולים לעשות כדי להגן עליו תעשו. אפשרות הנוספת זה כמובן ברייב. ברייב נותן לכם כל... כמה זה? 20... אוקיי, הוא נותן לכם סטאק כל כמה שניות. כשיש לכם 20 סטאק אתם יכולים לשחד שכיר חרב, ואז הוא הופך להיות שלכם. שחדתם את כל שכירי החרב, כמובן כל הפלטפורמה הזאת שלכם. מאוד פשוט, מאוד נחמד, עוזר בהרבה מפות. כמו רציף הלב השחור שאתם צריכים להוריד כמה שיותר שכירי חרב, כי זה נותן לכם מטבעות כדי להחזיר, וזה נותן לכם הפצצות שראיתם כמה הם יעילות היום. בעבר הסולט אג היה מאוד מאוד שכיח לקחת, היום הרבה פחות. בבל בריז נותן לכם 20% תנועה כשאתם בתוך הבועה, טוב כדי לברוח. אז אם יש לכם למשל לונרה בקבוצה היריבה שהיא עודפת מעולה, יכול להיות שכדאי לקחת את זה. רמה 4 הייתי לוקח כמעט תמיד את ביגר סליים. סליחה. כמעט תמיד הייתי לוקח את Living the Dream. עברתי לביגר סליים בגלל שיכולות שלו לתת יותר נזק ליריב בצורה הזאת, ממרחק יחסית יותר טוב. אתם יותר רחוקים מהיריב, מפעילים את הסליים שלכם, אולי נותנים מכות אם הוא לא שם לב, התחיל להרביץ לכם, הולכים אחורה, עושים שוב סליים וחוזר חלילה. Living the Dream נותן לכם הרבה ability power ביכולים נשארים חיים במשחק, כמו שהיום הייתי מגיע בקלות ל-15% של ability power נוספת. ability power זה מה שעושה נזק מהיכולות, עושה נזק קסם,
נקרא את זה ככה. עוד אפשרות זה לקחת אינוונום, אינוונום בדרך כלל לא מומלץ, אבל בגלל שמרקי תמיד כל כך קרוב ולא נורא עם אמת, אז אינוונום מסביבה הקרובה שלכם אתם יכולים להפעיל אותו כדי לעשות נזק ליריבים. אם יש לכם יריבים שהם סקווישים, כאילו שהם פגיעים מאוד בקבוצה יריבה, יכול להיות שזה טוב לקחת. ואת השאר אני מאמין שהסברתי, סליים אדוונטג' לקחתי כאן, נתן לנו הרבה יותר נזק לדמויות, ליריבים שהם סליימד, שפעלנו עליהם את הסליים. קומפרסט אר יכול להיות טוב כאן. האמת היא שאני לא רואה מה טוב כאן חוץ מסליים אדוונטג'. בייחוד אם לקחתם ברמה 4 ביגר סליים, אתם חייבים לקחת סליים אדוונטג'. אם לא, אז הייתי מאמין שאולי קומפרסט אר, כדי להגדיל את ה... את הנפח של, של האבו נפחה, של הנפח שהוא, של הנזק שהוא עושה, ואז אפשר לזרוק אותו נגיד פשוט על בניינים, לזרוק אותו על בניין, ללכת אחורה לרוב משרתים, לחזור לשים את האבו נפחה על בניין וחוזר חלילה. זה מאוד מציק ליריבים, זה עושה הרבה נזק. הסברתי על אוקטוגרב, הסברתי על צעידת המרלוקים. אני לא חושב שהסברתי את רפו קוד, אמרתי שזה משהו אחר שאפשר לקחת במקום בבל משין. אני לא חושב שהסברתי מה זה עושה. מה שזה עושה זה מעלה את הנזק שהפאפרפיש עושה כנגד סליימד אטאק. אז מה שקורה בעצם, אתם מפעילים את הפאפרפיש ורגע, את האבו נפחה, ורגע לפני שהוא מתפוצץ אתם מפעילים את הסליים שלכם. זה התוכנית. עובד בדרך כלל טוב, עושה הרבה יותר נזק, אבל מרמה 10 והלאה אני הולך יותר על שרידות איתו בדרך כלל. זה בדרך כלל גם מה שרובם עושים. עכשיו אם לקחתם את הבאבל משין, וגם אם לא, הייתי ממליץ שברמה 16 ג'נרייטינג בבל שמחזירה לכם הרבה חיים בזמן שאתם בתוך הבועה, 50% כתוב כאן. בלד פור בלד תמיד אפשר לקחת. כמובן זה יחזיר לכם את כל החיים, אבל זה לא יכניס אתכם לבועה מגינה. מה עוד אפשר לקחת כאן? האמת היא שלא נראה לי שאלה טובים. Slime is used on death, כאילו אתם מתים אז מפעילים את הסליים שלכם, לא רואה את השימוש הזה יותר מדי. Slimey pufferfish, the pufferfish cast slime at its location upon landing. כלומר, ברגע שאתם זורקים את האבו נפחה, אתם זורקים, הוא קופץ קצת ואז הוא נעצר. ברגע שהוא נעצר הוא מפעיל גם סליים, זה מה שאני מבין מזה. לא הייתי לוקח את זה כמעט אף פעם. וברמה 20 אמרנו אין השארק טו מעלה ב-13,700% את הנזק שאתם עושים עם, עם תפיסת התמנון או ריוויינד. ריוויינד יכול לעבוד כאן בצורה משעשעת, אולי לא, אולי לא ריוויינד. בולט אוף דה סטורם אני לא רואה סיבה, יש לכם את הבועה שלכם ואימתתם לא קרה כלום. אם לקחתם את צעדת המרלוקין אני גם לא רואה סיבה לקחת את זה. המרלקים הולכים יותר רחוק ומטפסים ונתפסים עוד שתי שניות, אז זה נותן הודעה על היריב. אבל אם, בדרך כלל כשלוקחים, תמיד כשלוקחים צעדת המרלקים זה כדי להרוס מבנים, להיות בנתיב שאף אחד לא שם לב אליכם ולהשתמש בזה כדי להרוס מבנים של היריב. מעט מאוד שימוש בקרבות, כי היריב פשוט יכול ללכת הצידה מזה או ללכת אחורה מזה, וגם אם הוא לא, אז כמות המרלוקים שנתפסים על כל יריב בדרך כלל לא משמעותית מספיק. אז זה היה מרלוק, מקווה שאהבתם. כאמור, אם אהבתם תעשו לייק, אם אהבתם את הערוץ תעשו סאבסקרייב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.